פתאום שולחים אותי לחדר אחר, ואני רואה את כל החלקאים והנדכאים של העולם. ההוא בטח אנס, ההוא בטח רצח, ההוא בטח דקר את אימא שלו. אנשים כפופי גב, נוזלי ריר, ידיים רועדות. ואני פשוט ראיתי שהוא לוקח את היד ומוריד אותי למטה. ואני אמרתי, זהו, זה המוות, כנראה אני מת. אני לא בן אדם מאושר, אני בן אדם דיכאוני, מאז ילדותי אני לא בן אדם שמח. דיכאון מבחינתי היא לא מילה רעה, אין לה משקל חיובי או שלילי. אני חושב שדיכאון הוא חגיגת האמת. למה? כי העולם שלנו על הפנים. על הפנים. וכשאתה מבין את זה, וסובל מזה, ומרגיש את זה, אתה חוגג את האמת. אני יכול להגיד לך שכשהנפילה מגיעה, אתה לא יודע שהיא מגיעה. לא יכול להסביר את זה באופן הגיוני. אבל פשוט התחלתי לבכות. להיכנס לפאניקה פשוט מטורפת. התקשרתי לאבא שלי, פשוט השתנקתי, בכיתי. הוא לא הבין מה קורה, הוא אמר, טוב, אני בא לאסוף אותך. משם הוא הסיע אותי ישר לרופא משפחה. וזהו, פתאום הסיעו אותי למחלקה פסיכיאטרית. פשוט כך. להבין את הסיפור שלי באמת לעומק, צריך להבין מאיפה באתי. אצלנו במושב עדיף שתגיד שאתה הומו, מאשר שתגיד שאתה חזרת בתשובה, שאתה דתי. המושב שלי הוא סופר סופר חילוני. לא הייתי נכנס לאף שיעור בבית ספר, אבל היה דבר אחד שכל החברים שלי ידעו, שיש שיעור תנ"ך, אני הולך לשיעור תנ"ך. ספר אקסטרווגנטי. זה כמה אנשים באו ואמרו, היה לי מפגש עם איזושהי דמות רוחנית וקוראים לה אלוהים. וזה ריתק אותי. יצאתי מהמחלקה הפסיכיאטרית, אני לא אלאה אותך בכל הסיפור ומה שעברתי, כי באמת קצרה היריעה מלהכיל. ומה שהיה מעניין, שאחת המטופלות שם הייתה דתייה. אני מאוד נמשכתי לדתיים, כל הזמן הלכתי אחריהם וביקשתי מהם להניח תפילין ושילמדו אותי על אלוהים. היא כתבה לי במחברת, כולנו כצון טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את אבון כולנו. ואדוני הפגיע בו את אבון כולנו. לא הבנתי מה זה אומר. רציתי לפצח את השפה של התנ"ך, להבין מה כתוב שם. מי שיבין אותו יזכה לחוכמה. שמעתי לפני זה מאמא שלי ששחר, בן דוד שלי, מאמין באיזושהי אמונה מוזרה. עכשיו שחר הוא בן אדם גאון, ושאלתי אותו במה הוא מאמין. פתאום הוא מתחיל לדבר איתי על אחד, לא על ישו, הוא אומר לי ישוע. לא יודע, מי זה ישוע? זה נשמע לי תנכי. אולי הוא מתכוון ליהושע, אני זוכר שבבית ספר למדתי על יהושע. וככל שהוא ממשיך לדבר עליו, אני מרגיש כאילו כל החתיכות בחיים שלי, כל הפאזל, מתחיל להתחבר. פשוט התאהבתי בדמות הזאת שהוא הציג בפניי. למה? כי אני חושב שהוא אמר אמת. אני חושב שהוא דיבר אמת. אני זוכר את עצמי בן אדם דיכאוני. אני בן אדם שמחובר לדיכאון. אבנר ודיכאון זה הולך ביחד. יש אנשים שסובלים בעולם הזה, וזה כואב לי. וזה כואב לי שלא משנה מה אני אעשה בחיים שלי, האנשים האלה ימשיכו לסבול. מה לעשות, רוב בני האדם הם לא טובים, הם מתעללים אחד בשני. איך זה יכול להיות? משהו בעולם הזה לא עובד נכון. אני לא מאמין שאני יכול לתקן את העולם. אני כבר התייאשתי מזה. הדבר היחיד שאני יכול לעשות זה להציע את האמונה בישוע. למה? כי האמונה בישוע נתנה לי תקווה שאלוהים הוא טוב, שאלוהים שלח משיח, שבא לתקן את העולם. ברגע שאתה מבין את המשיח ומבין את אלוהים ואת טובו של אלוהים, ככתוב, טעמו וראו כי טוב אדוני, אשרי הגבר יחסה בו, זה הדבר שמחזיק אותי כשאני הולך לישון בלילה, זה הדבר שמחזיק אותי כשאני קם בבוקר. לכן אני לא אדם מאושר, אבל אני אדם עם תקווה. Wow.